שלום רבותיי, חברות וחברות, יוני רואה ואני הולכים להגיש לכם ערב אחד של סיפורים טוניסאים. מה זה סיפורים טוניסאים? טונסי. יאנו. סיפורים טוניסאים זה הסיפורים סביב כל ההוואי של התרבות הזאת, של העדה הזאת, המנהגים, האמונות התפלות, החמסות וכל הדברים האלה. לא נכון, אני לא יודע. אני הייתי בטוניס. והשירים, מה זה היית בטוניס? אני הייתי בטוניס, לא ראיתי חמסות, לא ראיתי את זה. אין דברים כאלה. מדינה מתקדמת עם משהו שיוצא מן הכלל, עם תרבות יהודית שעדיין נשארה שם, למרות שיש בסך הכל איזה 2,000 יהודים בג'רבה ועוד איזה. תראה, הטוניסאים עצמם שחיו שם בטוניס, טוניס היא עיר מאוד אירופאית, מאוד מתקדמת, אבל כשהם הגיעו לארץ, דחקו אותם לכל מיני פינות, והפכו אותם לחוויה. זה יהיה ערב עם שירים ושמחה וסיפורים מדהימים. האנשים שיהיו על הבמה איתנו הם ניסים טאיטו, שהוא אחד מהאנשים הבולטים בעדה, בועז ביסמוט, העיתונאי, יעקב אסל, אחד מהבמאי וממקימי הטלוויזיה הישראלית, אסתר קניאל ופרופסור אפרים חזן, והזמר בני ברדה. עם כל הלהקה שלו, יהיה שמח. אנחנו עושים את זה בתאי, רגע בוא נסגר בלוח, זה עושים את זה ביום רביעי, בית חול המועד, 19 לאוקטובר 16. בשעה 16, בדיוק בשעה 4 אחר הצהריים, יהיה כזה שמח שאם אתה לא טוניסאי, כדאי לך לבוא ללמוד, נכון? בטח. מה הוא ילמד מי שלא טוניסאי? הוא ילמד שטוניסאי זה מוזיקה טובה, אוכל טוב ובעיקר תרבות. ושמח. המון שמח. זהו.